והערב אנחנו פותחים את הפה, איך אומרים, אריאל פסטוויצקי מלובי 99 על מחירי הגז הטבעי בישראל, ושלא תנו לי להתחיל עם זה. לאחרונה פורסמה כתבה בישראל היום, ובה הכותרת, מחירי הגז בישראל מהזולים בעולם. הכתבה מביאה דוגמאות כמו הולנד, יפן וגרמניה, בהן מחירי הגז גבוהים יותר מאשר בישראל. על פניו, נשמע כאילו משק הגז הישראלי תחרותי והכל בסדר. אלא שזה רק נשמע טוב. במציאות, משק הגז הישראלי הוא בכלל לא תחרותי, ומחירי הגז שלנו גבוהים מאוד אם משווים תפוחים לתפוחים. כי מה שמשותף לכל המדינות שהוזכרו בכתבה, הוא שכולן יבואניות גז, כלומר, הן תלויות במדינות אחרות ולא קובעות בעצמן את המחיר. אם נשווה את המחירים למדינות שמפיקות את כל הגז שלהן בעצמן, כמו ישראל, התמונה פחות יפה. בקנדה, ארצות הברית, רוסיה ועוד רבות, המחירים נמוכים ב-50% ויותר. למדינות כמונו עם עודף גז, יש שתי דרכים להוריד את מחירי הגז. הדרך הטובה היא תחרות, כך לדוגמה עשתה ארצות הברית, שפיתחה רגולציה מעולה ופרו-תחרותית. דרך נוספת היא פשוט להטיל פיקוח מחירים. ישראל בחרה באופציה הכי גרועה, גם לא תחרות וגם לא פיקוח, אלא פשוט מונופול חוקי שגובה מחירים גבוהים מכולנו, הציבור. ולמרות שקיבלו תנאים חלומיים, החברות במונופול הגז שוב ושוב עברו על הכללים. גם תיאמו מחירים במכרזים, גם הפרו את מתווה הגז, וגם פשוט חסמו מתחרים שלהם במחירת גז. ההפרות של חברות הגז נהיו כל כך בוטות, שהרגולטורים סוף סוף התעוררו לפני כמה חודשים, וכאילו אמרו שהם מתערבים. אלא שהפתרון שלהם דרדלה, ובפועל לא יביא להורדת מחירים. ואל תאמינו לי, תאמינו לחברות הגז, שפרסמו תחזיות של עליית מחירים בעשור הקרוב. לכן אנחנו שווים וקוראים לרגולטורים. יש לכם כאן הזדמנות פז. חברות הגז עברו על החוק, זה בדיוק המנוף שלכם להוריד מחירים. פעלו באומץ ותחסכו לכל משפחה בישראל מאות שקלים בשנה.